גם המפכ"ל בדיוק הגיע לטקס המכובד הזה היום, החלפת הפיקוד ביחידת יואב. יחידת יואב, רק נזכיר זאת, יחידה של החמה בשבעה באוקטובר, ואיבדה שני קצינים מאוד מאוד מוערכים, ביניהם סגן ניצב אבי אמר. עכשיו אנחנו נמצאים עם מפקד היחידה היוצא, אבי לוי, שלום. צהריים טובים. מתרגש? מאוד מאוד מאוד. זה לסכם 3.5 שנים של עבודה עם משפחה, וכמו שאתם רואים בגב שלנו, משפחה אוהבת ותומכת על כל המשתמע. השביעי לאוקטובר הפתיע אותנו, ושם איבדנו שני חברים, שני קצינים מאוד יקרים, והמשפחות נמצאות פה, גם המשפחה של אמין אחונדוב שנפל במסיבה ברעים, ואשתו ושני ילדיו הקטנים כאן, וגם אבי עמר שנלחם בהרבה מאוד זירות בשביעי לאוקטובר, שבסופו של דבר לצערנו נפל ביישוב בערי, והמשפחה שלו פה עם ההורים והאחים. וואו, מרגש מאוד. לאן אתה מתקדם מכאן? אנחנו יודעים שהתחלת כבר תפקיד חדש. אני מוניתי לאחרונה לתפקיד של סגן פקד מרחב נגב. מרחב נגב זה המרחב הכי גדול בארץ, בכל מרחבי משטרת ישראל. הוא משתרע על כ-65% משטחה של מדינת ישראל, אז תבינו את גודל האירוע. אבי, עד כמה השבעה באוקטובר עדיין מלווה אותך? אנחנו 5.5 חודשים אחרי אותו טבח בעוטף, עד כמה זה מלווה אותך? אני אישית, הסיפור שלי הוא סיפור מאוד משמעותי לי, ועל מה שקרה לי באותו יום קשה. אני עדיין באירוע הזה, על כל המשתמע. אם להיות ישר, עדיין לא הוצאתי מתוכי את כל מה שהיה שם. אני מאמין שזה יקרה מתישהו. כן, היום הזה מלווה אותנו יום-יום, שעה-שעה, בייחוד האנשים הטובים שנפלו, ולא רק הקצינים מיואב, אלא הרבה מאוד קצינים ממשטרת ישראל, חברים שלחמו איתנו כתף אל כתף אל מול אותם מרצחים. מה קרה למשטרה מאז אותו יום, מאז השבעה באוקטובר? לדעתי המשטרה רק עלתה ועלתה, ואני לא מדבר רק על התודעה של הציבור, אלא כמעט בכל המערכים, בדגש על הצד המבצעי, עם אמצעים רבים מאוד בתחום המיגון, בתחום הטכנולוגיות. כמובן שהיום הזה עשה הרבה דברים לא טובים למדינה, אבל הוא בעצם הראה את משטרת ישראל כמו שהיא עכשיו. משטרת ישראל הייתה כזאת גם בשישי לאוקטובר, ואנחנו נשארנו אותו דבר. והשוטרים שלנו בכל מחוז, בכל מרחב, וזה דעתי ודעתו של כל מפקד, ייתנו את הדם לכל אירוע שיהיה. ובגלל זה אנחנו מנסים לחנוק ולהסתער כל אירוע, בדיוק כמו שקרה לפני מספר ימים בבית קמה, שממש רצנו כולם, מפקדים, קצינים, שוטרים, לחנוק את כל האירוע הזה. ואם אנחנו מדברים באמת על הפיגוע בבית קמה, אתה יודע, זה מקום מאוד מרכזי, והמחבל הגיע מרץ. זאת אומרת, יש לנו מה לפחד, אנחנו נמצאים בתקופה מאוד מאוד מתוחה. ממש לא. אין ביטוח של 100%, זה כדי להיות ישר, אבל ממש לא לפחד. אנחנו נמצאים כמעט בכל נקודה, עם הרבה מאוד שוטרים, ולא רק שוטרים פיזית, אלא הרבה מאוד מערכים מודיעינים, גלויים, סמויים. יש לנו שיתוף מעולה עם הנציגים במגזר, עם ראשי הרשויות והמועצות שעכשיו נבחרו, וגם הישנים. כמובן, פעילות משותפת הדוקה עם השבק, עם הצבא, על כל המשתמע. אין מה לפחוד, אנחנו שם עם גב מלא וחומה בצורה אל מול כולם. אז תודה רבה אבי, אנחנו רוצים לאחל לך בהצלחה בתפקידך החדש. תודה רבה לך.